ה-AWS, Area Weapon System, היא המערכת של התותח באפאצ'י, מורכבת מפגזים של 30 מילימטר מסוג I-Explosive ומיועדת לשריון קל. קצב אש של התותח הוא כ-600 פגזים לדקה, יכול להכיל עד 1200 פגזים. כרגע בגלל שיש לנו מכל פנימי עד 300 פגזים, זוויות הטייה שלו זה 86 מעלות שמאלה ימינה, 11 מעלות למעלה ו-60 מעלות למטה, טווח מקסימלי שלו זה 3 קילומטרים וטווח אפקטיבי קילומטר וחצי, והוא מכוון לפי הסייט שבחרנו. כפתורים שנשתמש לצורך שימוש בתותח: Weapon Trigger Switch של הטייס ו-Weapon Action Switch למעלה, זה ל-CPG Weapon Trigger Switch ו-LRFD Trigger של הלייזר ו-Weapon Action Switch למעלה של התותח. Site Select, אם נרצה להשתמש בסייט אחר, TADS או HMD, וכפתור Slave, אם נרצה להשתמש ב-Slave. נבחר את התותח על ידי לחיצה הפעלת Master Arm ל-Arm, ומסך, נשים מסך Weapon, ונעשה WAS Weapon Action Switch למעלה, ונוכל לראות שהתותח נבחר, והוסיף לנו בצד שמאל כמה פגזים אנחנו יורים בלחיצה, הדיפולט זה 10. מוד, נורמל ופיקס, כאשר נורמל הוא עוקב אחרי הסייט ופיקס הוא מקובע קדימה לתותח. סימונים על הסייט יהיה לנו ב-Eye Action Display, כאשר צד שמאל זה הסייט שבחרנו, ימין לזה הטווח שבחרנו, בעצם התותח הוא מאופס לפי טווח מסוים, מעל זה יהיה לנו את אם יש גיאות בתותח, למשל הזוויות לא מתאימות, אז יסומן פה. בצד ימין הנשק שבחרנו, התותח וכמות הפגזים שנשארו. שימו לב שהתותח מופס לפי רנג', כמו שאמרתי, יש לנו דיפולט רנג' של 3 קילומטרים, יהיה רשום בדיפולט 3 ב-CPG, וקילומטר וחצי בטייס. טווח ידני, נגדיר את זה על ידי מן רנג', ונגדיר מספר, יהיה רשום M, רנג' אוטומטי, נחץ לרשום A, יהיה רשום A, Navigation Range, נצטרך לבחור לנו צדיק ולעשות סלב, זה רק ב-CPG, ואז יהיה רשום N, הנה שגיאה באמת, בליסטיק לימט, המטרה רחוקה מדי. ולייזר ריינג', אם אנחנו משתמשים, אם אנחנו עושים סייט סלקט טאדס, ועושים לזירה, אז משתנה למספר לזירה. בוא נראה את התותח. נשתמש קודם בסייט סלקט HMD, ונכוון את ה-Field of View, לנקודה שאנחנו רוצים לראות. ונלחץ על ירי. נשנה את הטווח קצת. שימו לב שינינו את זה בטעות לפיקס. עכשיו יהיה לנו את השקיעות. אוקיי, Site Select Tads, עכשיו נשתמש בTads בשביל לראות. הכי מדויק זה range של לייזר,
נעשה לזירה ונראה.